הלילה האחרון, המילים של אברהם ברושי, שר גבי ברלין, ריקוד זוגות, אחיזת ולס פתוחה, בין עם רגל שמאל, בת עם רגל נגדית, כל הריקוד. אנחנו הולכים שלושה צעדים לפנים עם שיוף. אחד, שתיים, שלוש, שיוף. אחד, שתיים, שלוש, שיוף. פעמיים, פעם רגל זו, פעם רגל שנייה. משקל לכיוון ההתקדמות, הבת מסתובבת בחזרה, בא אל הבן ומסתובבת לכיוון ההתקדמות, וכל הקטע הזה חוזר. סליחה, הוא לא חוזר, זה חלק ראשון, קטע ראשון. אנחנו נעשה את זה עוד פעם, שימו לב. 1, 2, 3, שיוף. 1, 2, 3, שיוף. משקל מסתובבת, אליו מסתובבת. הקטע הבא, בין שמאל בת ימין, אנחנו הולכים שלושה צעדים ומחליפים כיוון נגד כיוון ההתקדמות. 1, 2, 3, נקודה, ומחליפים את האחיזה גם. 1, 2, עלייה, לאחור, לפנים, לאחור, סיבוב, ומעט חלה. אנחנו נעשה את כל הקטע, חלק א' וחלק ב' ביחד, וכל החלק א' וקטע ראשון וקטע שני חוזר פעמיים, כשבסוף פעם השנייה, אחרי הסיבוב, יש לנו משקל לאחור, לפנים, כשגב הבן למרכז המעגל. אנחנו נעשה את זה, בבקשה. ו-1, 2, 3, שייף. 1, 2, 3, שייף. משקל, הבת מסתובבת אל הבן. הולכים, 1, משנים כיוון, נקודה. 1, 2, עלייה. לאחור, לפנים. לאחור, סיבוב ומעט חלה. 1, 2, 3, שיוף. 1, 2, 3, שיוף. משקל, הבת מסתובבת שמאלה. אל הבן מסתובבת ימינה, קדימה, החלפת כיוון, חזרה, עלייה, לאחור, לפנים, לאחור, סיבוב ומשקל אחורה, 1, 2. אנחנו מוסיפים את המשקל לאחור ולפנים, שני ספירות נוספות, ועוברים לחלק ב'. חלק ב', אחיזת ידיים, גובה כתפיים, עברת משקל בין שמאלה, בת ימינה, אחד, שתיים, ובשלישי עולים וגב אל גב. אחד, שתיים, שלוש. והבת עושה בעצם הליכה מסביב ונעמדת מול הבן כשגבה לכיוון ההתקדמות. אנחנו נעשה את זה ביחד. שלוש, ואחד, שתיים, עלייה. הבן מביא את הבת מולו. שלושה צעדים ציר ושלושה צעדים חזרה. שוב, אנחנו אחרי שהבאתי אותה, לפניי, לכיוון ההתקדמות אני עומד, היא עם הגב, שלושה צעדים, אני הולך אליה ומחליף כיוון. אני עם הגב לאחור והיא מתקדמת קדימה, בלי לשנות את הכיוון פנימה חוץ, אני נשאר בפנים. אחד, שתיים, שלוש, אני נשאר בפנים, הולך אחורנית ולא משנה יותר כיוון, נשאר באותו כיוון. עכשיו, אנחנו נפרדים, אחד, שתיים, ציר, חוזרים גב הבן למרכז, משקל אליה, משקל אליו, סיבוב, שתיים, מתיחה, כל הקטע חוזר. אחת, שתיים, עלייה. מביאים את הבת ממול. אליה, שתיים, שלוש, אליו. נשארים, נפרדים. ציר, אחד. שוב, גב הבן למרכז. בסוף, אחרי המשיכה האחורנית, יש לנו סגירה, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אנחנו רוקדים את הריקוד. פעמיים מלא. בפעם השלישית אנחנו עושים רק את החלק הראשון, פעם אחת עם סיומת, שאני מראה את הפעם השלישית. 1, 2, 3, 4, 1, 2 ומשקל, 1 ו-2, 3, 4, 1, מחליפים עם כיוון, 1, עלייה, לאחור, לפנים, לאחור, סיבוב ומשיכה, 1, סגור. אנחנו משיכה וסגירה, ואנחנו מסיימים את הריקוד. נעשה זאת עם המנגינה, אני ודסי. לאות עם הנות שזה אחרון לילינו, השחר ישיר את זיכרונות אחרינו, נרימה וכוס נשתן עלי חיינו, כי לילה זהו לנו אחרון. לאולטימנות שעד היום יבקיע, ולאולטימנות
ממנה מקוסטה ענוגי רקיה הלילה את האהבה נשקיה כי לילה זהו לנו אחרון תקופה עוברת ורק נשארת את למזכרת לתמונתך ובלי מדוע אין זה ידוע שגורלי הוא לא גורלך שזה אחרון לילינו השחר ישאיר רק זיכרונות אחרינו מרימה וקוס נשתנה לחיינו כי לילה זהו לנו אחרון